הוא נכנס, הוא מגיע בלילה לסנטיאגו דה קומפוסטלה, אחד מהמקומות המופלאים שישנם בפרנד, במחוז גליסיה, כלומר בצפון מערב ספרד, ואחד מהמקומות של הצליינות הכי עמוקה שהייתה באירופה בשעתה, שהיו עולים לרגל, מגיעים לכל אירופה בימי הביניים וגם לאחר מכן אל המקום הזה. והנה אני קורא פשוט את השניים, שלושה עמודים הדרך, ובזה אנחנו נשחרר את הקהל הנחמד. רק עם כניסתם בחצות לילה אל אותה הרחבת אבן ענקית, חמורת סבר, הרומה מכל קישוט, פסל או מזרקה, למעט שלשלות ברזל כבדות הכובלות אותה בפינותיה, חשה במאי שהנה שוכחת חרדתה של בת לוויתו. ובעוד שני שרתים כסופי שיער נחפזים אליהם במדרגות בית חולים לצליינים לשעבר, שנהפך למלון פרדור, כבר קורנת אליו תודתה של השחקנית שהצטרפה אליו על פי בקשתו. אבל גם לאחר שנאספו המזוודות, לא נרתע מהריח מהשעה המאוחרת, גם לא מעייפות הטיסה הממושכת, ובתקיפות משך את השניים אל לב הכיכר, כדי להתפעל בדממת הלילה מהקתדרלה המפורסמת, שבין צריכיה הצבבים מזדקפים עתה לכבודם מלכים וקדושים. באנגלית מוזרה, אבל שופעת, הוא נוקב בשמות קדמוניה ובוניה, ומשתבח בגודל הכיכר שאליה נוהרים מאמיניה, וניכר שהוא נחוש להוכיח לאורחיו, שקדושת המקום שהגיעו אליו הלילה לא נופלת מקדושת הארץ שממנה באו. ואכן לנוכח תפארת הקתדרלה והדר המלון הממתין לצידה, טוב היה בעיני הבמאי, יאיר מוזס, שעל אף גילו המתקדם, לא סירב לבקשת השגרירות ויצא אל חבל ארץ מרוחק, כדי להיות לא רק אורח כבוד שתקני, אלא משתתף פעיל ברטרוספקטיבה שתיארך ליצירתו. אמנם בשנים האחרונות, לנוכח יפעה כה מקורית, שוב חוזר הצער על חסרונו של הצלם שלו, שהיה לבטח מחטיף את מצלמתו, ובזוך הלילה החורפי מנסה להטמיע, אם לא את הקתדרלה עצמה, שלבטח כבר הונצחה אין ספור פעמים, אז לפחות את אור הירח המושלך בחברונו על שלשלות המרזל הכבדות, או אפילו את צל מדרגות האבן הרחבות המובילות אל העיר הישנה. ואם היה במים מתרעם כמו בימים עברו על בזבוז של חומר יקר, הוא היה רק מחייך ושותק, שהרי כבר הוכח שצילומים אקראיים ובלתי תכלתיים, שאינם קשורים לא לעלילה ולא לדמויות, מסוגלים על שולחן העריכה להשאיר מעברים סתמיים בין צנות, ולהעניק גם לסרט ריאליסטי מובהק, אותו נופך מיסטי וסמלי שהתסריטאי לשעבר, טריגנו, היה חותר אליו. לו תולדנו הצלם עדיין היה בחיים, הוא לא היה ניצב דומם להזין הסברים הדקדקנים של המערך, שכבר ברור שיהיה צריך להתאים לו גבול, אלא חומק לאחור, ובהגנב ושלא בהגנב, מסביע שוב את מצלמתו הרב-תנית, בצדודית פניה ובתווי גופה, או אפילו רק בצלליתה של רות, השחקנית, שכפיית אהבתו אליה הכרישה את מותו. אולי משום כך מרבה מוזס להיזכר בו גם שנים לאחר מותו, כאשר מושא אהבתו של הצלם הפך לעיתים לבת לוויתו, או נכון יותר לדמות שהופקדה בידיו. והיא נסמכת עכשיו אליו, לבושה במעיל פרווה מהוה, כפופה מעט, מסורבלת, ולמרות השנים שחרצו בסימנים, היא עדיין מושכת לב. והקשבתה מסבירת הפנים שנראית אמיתית גם כשאיננה כזאת, ממריצה את שטף הדיבור הלילי שהגיע שעה לקטוע אותו. כן, אדוני, אוחז האורח בזרוע של המארח, שמרוב העייפות כבר פרח שמו, הקתדרלה שלך ראויה להערצה, ואני מקווה שמחר בבוקר היא עדיין לא תיפרד מן הכיכר שלה, כך שבשלושת הימים שנהיה כאן, יהיה לנו שפע זמן לחזור ולהתפעל ממנה. מנהל ארכיון לאמנות הקולנוע, איש קטן קומה מן הגזע הקלטי המקומי, מחייך וחוזר בענווה, אבל בהקפדה על שמו, חואן דה ויולה, הוא מזהיר לפני אשליית שפע הזמן. תוכנית הרטרוספקטיבה שעדיין לא נמצאה לעורכים תחוסה ועמוסה,
בכל יום יקרינו לא סרט אחד, אלא לפחות שניים, וזאת מלבד ארוחות ודיונים. כי לא רק בארכיון, אלא גם במכון עצמו מתעוררת סקרנות לראשית הקולנוע במדינת היהודים. וכבר נוסחו בכתב קושיות של מורים ותלמידים שמודעים ליפירתו של הישראלי, ועליהן אין ספק התווצפו תמירות של חובבים. יש רטרוספקטיבות שבהם מוזמנים מראש לבמה לשחקנית שני חדרים, כי בביוגרפיות שלהם, כפי שהן נחשפות באינטרנט, שוררת עמימות לגבי המהות האמיתית של יחסיהם. לומר זאת, יש מקומות שהמערכים מתוך ידיעה, שמורה, או סתם תקווה לחיסכון, מזמינים חדר אחד בלבד. כשמוצאים שני חדרים, הם נותנים את שניהם ומשתמשים בהם על פי נטיית ליבם באותה תקופה. אבל כשמעמידים לרשותם חדר אחד בלבד, הם מקבלים את הדין בהשלמה. במלון היסטורי זה, שבכל פינה ניכר מאמץ אסתטי להמיר את עברו הרפואי בנוחות הדורה, העמידו לרשות האורחים בקומה העליונה על יד גג מרווחת, שקורות עץ רחבות תומכות את תקרתה בהרמוניה מוקפדת. הריתים אומנם ישנים, אבל מבהיקים בלק האדמונית, וילונות הכתיפה עטורים בגדילי משי התואמים בצבעם לשטיח הרב. ארונות הקיר מאותרים בגילופים אמנותיים, ובתוכם ממתינים מדפים רחבים ושפע של קולבי עץ מרופדים. אומנם המיטות אינן נפרדות, אבל המיטה המשותפת נדיבה מאוד בממדיה, ופוסים אליה מצעים רעננים מאותרים בציורים כפריים. חדר הרחצה מרווח, עריכה מצוחצחים, ואביזריו חדישים ומתוחכמים, למעט הבת ענק בעל רגלי חרס, שמשתמר אולי כמוצג רפואי, שכן לפי סגנונו וממדיו ניתן לדמות שבימים רחוקים היו רוחצים בו שני צליינים חולים ולא אחד. וכבר עיני הבוחנות של השחקנית שבילדותה גדלה בעיירת פיתוח דרומית, והיא כמהה תמיד לשהות במקומות שלא יזכירו את מצוקות ילדותה, מאשרות את הדר החדר, ובלי סוסי פושטת בגדיה, מתקרבלת מתחת לכסת הגדולה, ובכוונה להתמסר לתרדמה חסר דאגה. גם מוזס מרוצה מיפי החדר ומגודל המיטה הכפולה, אם כי מוטרד מעט מההודעה על עומס הרטרוספקטיבה המנתינה. על אף השעה המאוחרת הוא אינו ממהר להצטרף למיטה, אלא חולץ את נעליו ומעלה חרש כדי לא להפריע לבת טבעייתו להעמיק בתרדמתה. כבר זמן מה שהוא נוהג בה ברוך מיוחד, כי עדיין מחכה לצער הידיעה שלא יהיה לה שום תפקיד בסרט הבא שלו. וכיוון שלמרות עומק הלילה הוא איננו יכול לסמוך רק על כוחה של העייפות טבעית, הוא מקדים לבלוע כמוסה שמומחיותה באימום חרדה. אבל כשהוא מבקש לצנן מעט את לעת העסקה, הוא אינו מצליח לגלות איכן מסתתר מגלון השליטה. ולכן הוא פועל חלון כדי לשובב מעט את החדר ברעננות חורפית. והנה, הקתדרלה העתיקה לא הסתפקה ברחבת האבן האדירה שנפרסה בחזיתה, אלא הצמיחה מאחוריה כיכר נוספת, אוכלה לא קטנה, שבמרכזה על כאן גבוה ניצב מלאך אבן המניף כלפי האורח את חרבו. בחדווה גומע מוזס את האוויר הצונן לפני שהוא מגיף את החלון, ומחפר אותו היטב בבילון כדי שאור השחר לא יזרז את ההתעוררות, ובזהירות, בלי נגיעה בגוף הרדום לידו, משתחל מתחת לכסת הגדולה. כבר כמה פעמים נתבקשה רות על ידי רופאת המשפחה שלה לחזור על בדיקות הדם שלה, שתוצאותיהן התגלו כמדאיגות, אלא שהיא למרות ההפצרות דוחה זאת שוב ושוב. כשנקבע מוקד מועד לרטרוספקטיבה, הוא חשב שעדיף שתקיז מדמה לאחר שובה מספרד. גם התברר שיש בעיה אמיתית בתמונת הדם שלה, עדיין יהיה זמן להתמודד איתה לאחר שובם. ובינתיים לנצל את ההפוגה שנסיעה כזאת מאפשרת כדי להמאם מעט את הדאגה שלא בעיקר ולא שלה. במתק של צד הקימיתה הוא מסלקת שירית האור בחדר, כי רק בעלתה מושלמת מסוגלת שלטו לגבור על דמיונותיו. ושבקיר סמוך, קרוב לתקרה, נותרה נקודת אור עקשנית שנועדה להעיר או לפחות להסב את תשומת הלב לתמונה במסגרת מוזגבת.
ועוד הוא מהסס אם ראוי לקום ולהיאבק באור חלוש כל כך, הוא חש